مش رهان بس لو ايه مش على جيت يعني طولي كل مدير החלטות האלה, הנה, שופט ברק אמר שהכל שפיט, והוא שרה להתנחליות, ושנים לא רצו לי. לא עשו עם זה עוד שום דבר בינתיים. אבל אני יודעת שסופרמן, שנים לא נבחר כי הוא גר בהתנחלות. סופרמן, לא נבחר. הרבה זמן לבית המשפט העליון, רק נדע שגם...